סובלים מכאבים, דלקות, כאבי שרירים? הכירו את הנדיקיור, מכשיר לייזר ביתי לשיכוך כאבים. הנדיקיור מטפל במיגרנות וכאבי ראש, סינוסיטיס, דלקת שקדים, כאבי מפרקים, דלקות שרירים, תסמונת תעלת שורש היד, פציעות ספורט, דלקות גידים. הנדיקיור מבוסס על טכנולוגיה ייחודית אשר משלבת אנרגיית לייזר רך, שדה מגנטי סטטי, אור אדום גלוי וכן אנרגיית אינפרה אדום. ארבעת מקורות האנרגיה הללו הוכחו במחקרים רבים כמפחיתים כאב וכמאיצים את היווצרותן של רקמות חדשות ובריאות באזור המטופל תוך זמן טיפול קצר יחסית. הטיפול אינו פולשני בעודו מונח על האור באזור הדלקת או הכאב. להבדיל מרוב משככי הכאבים המוכרים לנו אשר מחקים את פעולת האנדרופינים ולמעשה משיגים רק הקלה זמנית בכאב, מכשיר הנדיקיור לייזר מסייע הן בשיכוך הכאב והן בטיפול בשורש הבעיה ומצמצם את הצורך בתרופות ובטיפולים רפואיים. מרכזים רפואיים רבים כדוגמת מרפאות כאב, מרפאות שיקום, מרפאות ספורט, פיזיותרפיה, אורתופדיה ועוד, משתמשים במכשיר ההנדיקיור ומדווחים כי יעילותו גבוהה מאוד. לפרטים נוספים, צרו קשר בטלפון או בקור באתר handy-cure.info.